שלום לכל הצופות והצופים, משה דיאלקטיק ישראלי נמצא אתכם בסרטון יומי, אם אתם חדשים בערוץ, אשמח מאוד אם תרשמו, שתתפו, שימו לי לייק ותמכו בערוץ, והיום אנחנו נדבר על ריוויאן אני חייב להגיד לכם, שנדבר, אנחנו נדבר היום על התוצאות של המבחני ריסוק שעברה בארצות הברית, מאוד מרשים, אבל אני רוצה להגיד לכם, ריוויאן זו חברה יוצאת מן הכלל, היא קיימת כמעט עשר שנים, מייצרת, כבר התחילה לייצר ולמסור רכבים בשנה האחרונה, ואני רואה אותם מסתובבים ברחובות בכל מקום. אני ראיתי את ריוויאן בניו יורק לפני כמה שנים, 2019 נדמה לי. אפילו ראיינתי חלק מהמנהלים שלהם שהיו בניו יורק, הם מאוד מרשימים, מאוד מזכירים את טסלה, הנה הוא דירקטו קונסומר, אין דילרים ואין שום דבר מחיר אחד יש לך את האופציות שלך, אתה יכול לקחת מה שאתה רוצה, לקנות. עכשיו יש הרבה זמן המתנה, הם רק התחילו לייצר, ויש להם קשיי ייצור, היה להם גם ריקול לא מזמן, אבל, you know, מה שנקרא חבלי לידה, הם מתעסקים בעיקר, ב, לא בעיקר, מתעסקים רק ב-SUVs, אבל full size SUV's שבעה מושבים, ובהפיקאפ טראק, בינתיים הם התחילו רק עם הפיקאפ טראק ה-R1T, ויש להם uh, R1S, uh, רכבים מרשימים, באמת מרשימים. והגישה שלהם היא גישה מאוד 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 סביבתית. כל המשימה שלהם היא outdoor. כשאני שאלתי את, אחד, את הדיזיינר שלהם, אני זוכר, כששאלתי אותו, אמרתי לו, למי הרכב הזה מיועד? הוא אמר, הרכב הזה מיועד לאנשים שאוהבים את הטבע. זה, אני ראיתי אותם מסתובבים ברחוב, אתה תראה אותם גם חולמים ליד הסופרמרקט, אבל זה באמת רכב שטח, רכב שאתה הולך לטבע, זה רכב במדבר יהודה, בנגב, זה יכול להיות, מה זה רכב מגניב? באמת, אנשים שאוהבים את הטבע, יש לו גובה וספקטים מאוד מאוד מרשימים, כוח. הוא קצת יקר, לצערנו, הוא קצת יקר, בסביבות ה-70-80 אלף דולר ומעלה, אבל זה לא הנושא. אז הוא עבר את uh, המבחן הריסוק, מה שנקרא uh, Crash CrashTest, uh, של ה-Ii... NHS, שזה איגוד החברות ביטוח לרכב ובטיחות בארצות הברית הוא גם עבר את המבחן של נצא שזה משרד התחבורה לענייני בטיחות בכבישים המהירים NHTSA, hatsa נצא national highway transportation safety association uh, אבל התוצאות הממצאים מניצה לא יצאו רק מה i שזה מצוין והם בוחנים שישה קטגוריות, שש קטגוריות uh, uh, הם בוחנים כמובן ריסוק uh, קדמי uh, בצד הנהג, בצד הנוסע, גג, פציעות uh, ראש ריסוק מהצד, מכל מיני זוויות וגם כמובן את החיישנים ואת האורות הקדמיים של הרכב, מה שהאוטו פיילוט, כל מה שהסייפטי סיסטם, ה-avidance, איך הרכב נמנע מלהיכנס לתאונה בכל הקטגוריות האלה ויש להם שתי ציונים, שני ציונים, ציון אחד זה מה שנקרא ארבע פלוס Uh, והציון הזה הוא מה שנקרא גוד, ציון טוב, תחשבו על ציון של הבית ספר, ציון טוב, ויש להם כמובן גם top safety, top safety pick, top safety pick זה מצוין, ממש 100, מצוין, uh, וזה מה שריביאן קיבלה במבחן הריסוק, פשוט ציון מצוין, באמת הם כמו, ממש כמו טסלה, הם מאוד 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 קומיטיט. Uh, uh, הם מאוד מאוד מחויבים לבטיחות הנהג ולבטיחות הנוסעים. Uh, בגלל שהרכב הזה, לא רק שהוא נוסע בכבישים כמובן, אבל הוא נוסע גם, ב, uh, הוא מיועד uh, ב להיות ב בשטח. אני אומר לכם שזאת חברה יוצאת מן הכלל, פשוט יוצאת מן הכלל. Beautiful. ואני, uh, הם בסגמנט, בסגמנט הכי הכי אטרקטיבי. הסגמנט של הפיקאפ טראק ושל ה-SUV. אבל... יש להם חבלי לידה מאוד מאוד, מאוד מאוד קשים. המנהל שלהם גם, היא, היא הייתה בהתחלה 160 דולר, היא התרסקה ל-20 ומשהו דולר, אבל אני מאמין שהם יצליחו, אני מאוד מקווה שהם יצליחו, כי זה באמת סגמנט מאוד מאוד חשוב. אז זה מבחן הריסוק. הנה, אני מכיר עם מישהו שיש לו את הרכב הזה, אני הייתי בו, זה גרייט קאר. זה רכב פנטסטי, בטוח ומלהיב ומגניב. אה, זה העדכון, תודה שצפיתם. וניפגש מחר uh, בעוד סרטון יומי.